אפל, גוגל וכמובן כל יצרניות הרכב הגדולות בעולם חושבות על הדבר הגדול הבא, שהיא המכונית האוטונומית. אנחנו יודעים שכל רעיון גדול מתחיל בסופו של דבר ברעיון קטן אחד. חברת השבבים פריסקל מבצעת מדי שנה תחרות בין סטודנטים למכוניות אוטונומיות קטנטנות, והשנה התחרות הזו מגיעה כאן לישראל. מאחורה נמצאות 4 קבוצות שבאו לנסות את מזלם באחת מהתחרויות האלה. בואו נלך להכיר אותם. קבוצת תל אביב, אוניברסיטת תל אביב, אנחנו עושים לכם ביקורת למכונית שהיא עומדת בכל הסטנדרטים של התחרות. המידות של המכונית זה בסדר, לא שניתם, ואתם משתמשים פה בתאורה נוספת, אוקיי. יש לכם פה שתי מצלמות או מצלמה אחת בסוף? לא עובדת. אוקיי, אז יש פה מצלמה אחת בעצם, אוקיי. יש לנו 4 קבוצות. מאוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטת באר שבע, מכללת שנקר ומכללת מוזנזון. במסגרת התחרות צריך לשלב ידע הן ברובוטיקה, הן במיקרו-בקרים, תוכנה וחומרה, וגם להתמודד עם אלגוריתמים, שזה בעצם תחום של עיבוד תמונה. התחרות הזאת מכינה את הדור הבא של המהנדסים לקראת המכונית האוטונומית. חוקי התחרות זהים בכל העולם. לרשות המתמודדים עומדים 3 ניסיונות להקיף את המסלול. הקבוצה שתעשה זאת בזמן המהיר ביותר מנצחת, כל יציאה מהקווים פוסלת את המקצה. למרות שעל פניו נדמה כי מדובר במסלול פשוט, המארגנים הכינו למכוניות מספר מכשולים כמו סללום עם צמתים ועיכולים. מה הסוד לפצח את המסלול הזה? הסוד הוא בתוכנה, לעשות אלגוריתם חכם שידע להתחשב במסלול, כלומר להעיט כשיש קו שהוא לא ישר, אז להעיט, ולהעיץ כשיש לך קו ישר, זה הסוד. למרות שהדגמים נראים ספרטנים ופשוטים, פיתוחם לקח מאות שעות החל מהחלק התיאורטי ועד החלק המעשי, בו נתקלו הסטודנטים לטענתם בלא מעט קשיים, חלקם נפטרו לבד וחלקם על ידי עזרה מבחוץ. השאלה שנשאלת היא עד כמה הדגם הקטנטן הזה דומה לדבר האמיתי עליו עובדות יצרניות הרכב בעולם, כזה שצריך להתמודד עם מהירויות גבוהות ואין ספור מכשולים. פה הם משתמשים במיקרו-קונטרולר 32B. במכונית האמיתית משתמשים במיקרו-פרוססור שמעבד הרבה יותר חזק, מעל 1 ג'יגה הרץ, ועם מאיצים מיוחדים שיודעים לעשות עיבוד יותר מהיר. בסוף התחרות היו גם מנצחים. בין 4 הקבוצות מי שניצחה היא מכללת מוזנזון להנדסאים, שרשמה את הזמן הטוב ביותר. אך במבט רחב יותר, הניצחון הוא הרבה מעבר למי הצליח לסיים הכי מהר, אלא כיצד השתלב דור ההייטק הבא בישראל, בשוק המכונית האוטונומית שתופס תאוצה. איפה אתם רואים את עצמכם בעוד נאמר 5-10 שנים? לפתח את המכונית הבאה של גוגל שנוסעת לבד. ואתה? איפשהו גם בתחום התעשייה הזה של real-time embedded, שזה מה שאנחנו מדברים, ניתוח ועיבוד בזמן אמת. כמה יש לישראל מקום בעולם הזה שנקרא המכונית האוטונומית? יש קבוצות, או בכלל כל התחום הזה של ניווט אוטונומי, הוא בתחום בסקאלה הרבה יותר גדולה, מפתחים אותו בהנדסת מכונות, יש באוניברסיטת בן גוריון פרופסור אוגו גוטרמן, מפתחים ממש מכונות גדולות, שזה גם הסנסורים הם הרבה יותר משוכללים, מדובר על מצלמות לטווח רחוק, מדובר גם על מכניקה. סך הכל אני חושב שגם השתתפו בתחרויות עולמיות בנושא של רובוטיקה. אני חושב שישראל בהחלט מעצמה גם בתחום הזה. השנה אנחנו נותנים פרסים. ב-2016 הפרס לקבוצה שמנצחת בישראל זה יהיה נסיעה לתחרות הכלל אירופאית. כלל אירופאית, ומשם יש גם עולמית. משם כלל עולמית, תחרות כלל עולמית.